עליתי, והייתי ממש נרגש, ולא אמרתי שלום. ונראה לי שהעלבתי, ורציתי להתחיל רגוע ולהגיד שלום, אהלן, אהלן. ואני לא חייב להצחיק, זה בשבילי, זה לא בשבילכם, שיהיה לי נעים. אבל בכל זאת, אני אתחיל בחיקוי של צב ים קטן, שכרגע בוקע מתוך הביצה שלו. לילה עכשיו, אתם אפילו לא יודעים את זה, כי אתם בתוך מקום חשוך וקטן. את עצמו עיניים, מי שרוצה יכול, מי שלא. אתם נוגעים בדפנות ואתם מרגישים שנורא נעים פה וקשה מסביב, אתם לא יודעים בדיוק איפה אתם, אבל פתאום אתם מתחילים לשמוע מבחוץ מין רעש כזה מוזר. ואתם חושבים, וואי, מה הולך שם? מי ששובר שם, הם שוברים שם איזה משהו. ומההתרגשות אתם מתחילים לשבור את הדפנות של המקום שאתם נמצאים בו. והביצה מתחילה להתקלף ולהישבר. ונשארת לכם חתיכה על הראש, ואתם עדיין לא יודעים שאתם צבי ים אפילו, זה יום הראשון שלכם בחיים. אתם תופסים את הקליפה, מעיפים אותה אחורה, פותחים את העיניים. מעליכם שמיים, מפוצצים בכוכבים, רוח של ים, אמצע הלילה, אתם מסתכלים ימינה, 4,000 צבי ים קטנים בוקעים מהביצים שלהם, אתם מסתכלים שמאלה, 3,000 צבי ים קטנים בוקעים מהביצים שלהם, וכולם צועקים. למים! למים! יודעים, הסיטואציה מוכרת לכם מהשירות הצבאי, אתם לבושים בירוק, אין לכם מושג למה כולם צועקים, אבל אתם הולכים עם זה, בוא נלך עם זה, תוך שנייה אתם בחניך התורן, למים! למים! יאללה למים! אתה צב ים? אתה צב ים! למים! יאללה למים! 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 וואו! בשנייה, הכל נרגע, אתם מוצאים את עצמכם צפים, ואתם מגיעים למסקנה מאוד פשוטה, כנראה שהגזמתם. בכל מקרה מדובר במים, זה נעים, זה קריר, נגיד היה חם, צורכים, יש כל מיני דברים שאני לא מבין, זה כותרת, אוקיי, כולם איתי? תזכרו, סבבה? כותרת, דברים שאני לא מבין, תת כותרת, מילים שאני לא מבין, תת כותרת, מילה ספציפית אחת שאני לא מבין, כולם עקבו? כן. דברים שאני לא מבין? מילים שאני לא מבין? מילה שאני לא מבין, והמילה הזו היא כבד. מי קורא לאוכל כבד? לא באמת, הגיע הזמן, אתם יודעים את זה במשך שנים. אתם שנים מחזיקים את השאלה הזו בבטן ואתם שואלים למה קראו למאכל הזה כבד, והגיע הזמן שאני אשים את זה על השולחן. מי קורא לאוכל כבד? כבד! זה כבד! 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 עכשיו אתה אומר במבה, ביסלי, צ'יטוס, כבד! כבד! עכשיו אני שואל, מי הקהל יעד של המאכל הזה? מי אוכל כבד? אני רואה את הציפור עפה בשמיים מהכובד של הכבד, היא קורסת לתוך מחבת, המחבת קורסת לתוך התנור, האמא שוברת את הגב מההכנה של הכבד, ואז מגיע הקהל הפוטנציאלי של המאכל, הילד בן ה5. אמא, עברה את היום הכי מבאס, אבל הכי מבאס שעבר לי בחיים. אם יש דבר אחד, אמא, שיכול להרים אותי עם המצב הזה, זה כבד. עכשיו אני גם חושב, לא, תחשבו באמת, כאילו זה לא מאכל, נכון? זה לא מאכל, זה איבר בגוף. מי הבן אדם שקרא לכבד כבד? אני רואה את האחות בחדר ניתוח, אחות, תחזיקי את זה! ועכשיו את זה! דוקטור! דוקטור! לא באמת, אני שואל מי קורא לזה כבד, והכי מטריד אותי זה מי הבן אדם שקורא לאוכל בתיאור. לא באמת, אם אתה בוחר תיאור, תבחר תיאור טוב. אבל אני רואה את הבן אדם האידיוט שהמציא את התיאור כבד למאכל כבד, יושב בארוחה משפחתית, כולו מבסוט מעצמו לזה שיש לו שמות מגניבים למאכלים, יושב, אמא, דינג דינג דינג, אני חייב להגיד לך משהו באמצע הארוחה, תפסיקו לאכול, תפסיקו לאכול, תפסיקו רגע לאכול, אמא, היבש שלך? וואו, אמא, איזה יבש, זה היבש הכי טעים שאני אכלתי בחיים, ואני לא מדבר רק על היבש בקר, אני מדבר על היבש אוף, אמא. וסבתא, שלא תחשבי שלא אכלתי את הגושי שלך. הגושי, סבתא, היה מדהים. סבתא, זה הגושי הכי טעים שאת אכלת בחיים, זה פשוט גושי מדהים. ואבא, אבא, בשבוע הבא אין מצב שאתה לא מכין עוד מהסמיך שלך. כי הסמיך שלך, אבא, הוא הסמיך הכי טעים, אבל הכי טעים מכל
המשפחה. עכשיו, יש עוד מילה אחת שאני לא מבין, והמילה הזו זה נחמד. אוקיי? איזה מין מחמאה זה נחמד? מחמאה אמורה להרים את המילה כלפי מעלה, נכון? יפה זה יפה. מקסים זה מקסים. אדיר זה אדיר. נחמד! זה בערך באזור הזה, נכון? נחמד גם נשאר נחמד. לא משנה מה אתה עושה עם המילה נחמד, נחמד נשאר נחמד. הייתי אתמול עם בחורה, היה נחמד. איזה זיון נחמד, הזיון הכי נחמד שלי בחיים, זה היה זיון נחמד. שש שנים לא זיינתי כזה זיון נחמד, והבחורה נחמדה, ואני נחמד, ואנחנו מגיעים ונחמד, ואני עושה אותה, ונחמד, מה זה נחמד, וזה נחמד, והיא פנטרה, ואני נחמד, ונחמד לי, וזה נחמד, זה נחמד מאוד, נחמד, וגמרתי, והנחמד, ממש נחמד. עכשיו גם לא משנה איזה מילה אתה שם לפני המילה, נחמד, זה נשאר נחמד, נכון? היה ממש, ממש. ממש! היה מאוד! באמת, היה מאוד! הכבד היה מאוד נחמד! נעשה בחינה, קדימה, ה? כבד. היה? מאוד. לא אמרתי את זה, רגע, היה מאוד? תודה רבה לכם על השיתוף פעולה, אני הייתי בועז, היה לי מאוד נחמד. שאלה לי לך, זה פעם? שנייה שלך. אחי, אני חושב שזה הפעם הזאת שלא תגידים לדבר שנייה של הבדל כזאת הופעה. תודה רבה לך. וכמוד כמוד לך כמה קטנים. ואדם, כל הכבוד לך, כל כבוד, תבוא לפה ותשקיע. אתה מהאנשים שמפה יהיו מלצרים. ויגישו, כבד! כבד, המצע שלי יבש ורטוב, תמיד. מחיאות כפיים לבועז, כל הכבוד, כמה שנייה לדבר. הרשמת אותי מאוד, וגם את האחרים, אתה נותן מוטיבציה וקצת באסה, כי אני כבר 10 שנים ואתה תוך כסל וכמה אתה בן אדם? 24 סתמות מה אתה עושה בחיים? עובד עם ילדים עובד עם ילדים? וואלה, מה אתה עובד עם ילדים? מדריך בצהרון מדריך בצהרון? דפקתי לילדה את הראש ברצפה דפקתי לילדה את הקורס, אבל דפקת את הראש ברצפה, יאללה בכיף אוקיי, אחי, כל הכבוד, ומשם אתה שואב את החומרים? לא, גם יש על זה, אבל לא, לא. אוקיי. ואף אחד, היו לך זיונים נחמדים? תשמע, יש לך אצבעות ארוכות? נראה לי יש לך זין ענק בטירוף. אז כל הבנות אמרו, וואו, איזה זין גדול יש לו. בוא לקווה. חבר'ה, עם הרבה מחיאות כפיים, אני רוצה להזמין את יוחאי!